ואני מבקש מכם, שיצרה ישתלט עליכם, במחשב, באינטרנט, עם איזה, לא יודע, כל מה שתעברו. בבקשה, דו שיח עם אבא. בורא עולם איתך, אתה לא צריך להוריד אותו, אבל תוריד אותו אליך. שאל אותו, אבא, מה אתה אומר על זה עכשיו? לגוע באינטרנט עכשיו, להיכנס למקום לא טוב, או לוותר? יצרה אומר לך, כן, אחי. אתה תיגע בזה, ממי? אמרת לבורא עולם, צא לי מהחיים. צא החוצה, אל תוציא אותו. אתה חושב שאתה תהנה שמה? דיכאון, חרדות, פחדים. חס ושלום, חס ושלום רע על הנשמה שלך. תגידו לי, אחים שלי, אם בורא עולם היה יורד אליכם עכשיו, שואל אתכם מה נשמע, הייתם מחייכים אליו? מה זה, אתה לא מחייך? בורא עולם שואל אותך מה נשמע. תגיד לי, אתה דואג, ממי שלי? בורא עולם שואל אותך שאלה. אתה דואג, בובי? למה, אתה יכול להזיז משהו בעולם הזה? תגיד לי, מה נראה לך? שכחתי אותך? תגיד לי, אני נמצא כאן? מה נראה לך? אני יודע לסדר שידוכים או לא יודע לסדר שבחורות? יש לי בחורות טובות בשבילך או לא? למה אתם לא מחייכים כל הזמן? עכשיו אמרתי לכם, בורא עולם מדבר איתכם, פתאום יהיה לכם כזה חיוך של כזה... הוא כל הזמן איתכם. הוא כל הזמן שואל אתכם, בני, אתה דואג, ממי? מה נראה לך שאני לא? לא יעזור לך, אני אעזוב אותך? שכחת את ה-20 שנה שאני טיק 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 לא עוזב אותך לשנייה? אני לא אעזוב אותך לעולם, אומר לך אבא. תפסיק לדאוג, ממי. אתה בידיים הכי טובות בעולם.